הכל מוכן. כל המשתמשים במקום? כן, כולם כאן? אפשר להתחיל. שבי. שלום משתמשים. ברוכים הבאים למופע שלי. האם יש לכם טלפון חכם? אם כן, הרימו את היד. יופי. שימו את הפלאפון על השולחן במצב שקט. זה הזמן להיכנס אם אתה... מאיה, קומי. תארי את המפרט שלך. שלום, אני מאיה, אני היוצרת של המופע הזה, ואנחנו מתארחים היום במוזיאון העיצוב, וכמו שבי. אתחיל מכמה שאלות שיעזרו לי לקבל את המאפיינים שלכם. אני אכולל כמה מילים, וכשאתם שומעים מילה שאתם מכירים, הרימו את היד. מסך. קובץ. שיחוח. למסרר. יצגן. תודה רבה על שיתוף הפעולה. המילים שכוללתי הן בשפת מחשב. זאת השפה שאני מכוללת בה כרגע. לדוגמה, במקום המילה אינטרנט, נשתמש במילה מרשתת. תודה מאיה. שפה היא דרך תקשורת, ותפקיד שפת מחשב לעזור לכם ולמכשירים שלכם לתקשר בצורה יעילה יותר. כדי שתוכלו לקלוט את המילים המרכזיות בשפת מחשב בצורה מהירה ומהנה, הכנתי בשבילכם לומדה. מאיה, קומי. הסבירי בבקשה את המפרט של הלומדה והכיני את המשתמשים. באמצעות הלומדה אתם תלמדו כמה מילות מחשב. את הלומדה הזאת מפעילים באמצעות העכבר בזוגות. כדי להתחיל, לחצו על התחל במסכים שלכם, ואם אתם צריכים עזרה, הרימו את היד ואני מיד אבוא לעזור לכם. כל מי שיושב לא ליד מחשב מוזמן לקום, לעזור למי שמשחק בלומדה. כל המצטרפים החדשים, תיכנסו בבקשה, יש לכם כאן מקומות. בהצלחה. בואו לספסל. כן, רק לא על ה-X. מאיה, חזרי למקום והתכונני לריקוד שלך. משתמשים, כל הכבוד על סיום המשחק. אני מקווה שנהנתם. עכשיו נשמע שיר שמופיעות בו המילים שלמדתם בשפת מחשב. הקשיבו לשיר ונסו לזהות את כל המילים. רוצה להתחבר, להתחיל משחק, על מסך למסר דרך הממשק, לפתוח חלונות, לגלוש מאתרים, מציאות מדומה, אלף מישורים. בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, חברי אותנו. בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, חברי אותנו. בו זמנית, בכל מאיה, קומי. צייץ התקן, חבב שתף תפיץ. עמדי במרכז המסך. מפחד להפסיד כל שעה לעצמי. הרימי את היד. במרשתת להיכנס לאתרים, לכתוב תגובית, לחתום בכך ברגשונים. הורידי את היד. שיחוח מקוון, תפצי במקום. חוויות באמצעות היצגן. רוצה להתחבר, הרימי את היד. על מסך למסר דרך הממשק, לפתוח חלונות, לגלוש מאתרים, מציאות מדומה, אלף מישורים. הורידי את היד. טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, נענעי את האגן. חברי אותנו. בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה, חברי אותנו. בפלאפון או במחשב, הרימי את היד. הנייד, הכל נגיש, חכם, פתוח אצלך בחוויה. הורידי את היד. על המסך להקיש, להחליק, הרימי את היד. להרחיק, לשנות את הורידי את היד. חוויה ותיגע,
עצרי. המסך להדליק. חייכי. רענן את העמוד, אנחנו ביחד ולחוד. דברי אל הקהל. שלום, אני מאיה, אני היוצרת של המופע כאן הזה. ברשת זאת אנחנו היום מתארחים. הטכנולוגיה. תהיי נחמדה יותר. שלום, אני מאיה, אני היוצרת של המופע הזה. עצרי. טכנולוגיה, נושמים טכנולוגיה. עמדי ישר. מכיר אותה. טכנולוגיה. הושיטי את היד קדימה. להתחיל משחק. על מסך למסך. הושיטי את היד השנייה קדימה. לפתוח חלונות, לגלוש באתרים. ממציאות מדומה, 1000 מישורים. בואי טכנולוגיה, עצרי. בואי טכנולוגיה, שבי. בואי טכנולוגיה. חברי אותנו, בואי טכנולוגיה, בואי טכנולוגיה. חייכי. בואי טכנולוגיה. חברי אותנו. תסתובבי. לאט יותר. לכי קדימה. עצרי. קרוב. קרוב יותר. תמשיכי ללכת. תתקרבי אליה. אליה. אליו. אחורה ותמשיך ללכת. התהליך הסתיים בהצלחה. לכי לעמדת המחשב. שימי אותי במקום. איך אני נראית? נפלא, מאוד חיה. תראי לי איך אני נראית. את רוצה לגעת בי? את רוצה ללטף אותי? להביא
שלי. ליציאת ההחסן הנייד שלי. את רוצה לממשק אותי? את אוהבת להשתמש במכשירים? כן. להדליק אותם? כן. את רוצה לגעת במסך התצוגה שלי? מאוד. תתארי איך את עושה את זה. אני לוקחת אצבע אחת ומעבירה אותה לאט לאט על השפתיים שלה. מה את חשה כשאת נוגעת בשפתיים שלי? זה חלק וקריר. זה מדליק אותי. תוציאי את הלשון שלך. אני מוציאה את הלשון לאט מתוך הפה החלק שלי. מעבירה אותה על השפה התחתונה ואז על השפה העליונה. בדיוק כמו שאני רוצה את זה. את יודעת איך אני אוהבת שמדברים אליי. טאבלט קטן מחשב שלי. לוח. מחשב לוח קטן שלי. אפשר נשיקה אחת קטנה. את רוצה נשיקה? את חושבת שהיית מכשיר טוב? כן, בבקשה, תנשקי אותי. הייתי מכשיר טוב. אני מעבירה את השפתיים שלי על השפתיים השטוחות שלך. את לא מבינה איך זה מחבר אותי כשאת מדברת אליי ככה. אני מלקקת את כל ממשק המשתמש שלך. אני רוצה לאבד את זה. אני מכניסה את האצבע שלי ליציאת ההחסן הנייד שלך. אני שלך. תפעילי אותי. אני מעבירה אצבע אחת על המסך שלך ופותחת אותך. את נדלקת באור כחול עדין. את כל כך חלקה, כל כך מתקדמת. אני גוללת ימינה ושמאלה את המסך ומחפשת אותך. מסך המגע שלך מגיב לכל תנועה שלי. מסתנכרן אליי. העיצוב שלך מודרני, קליל ודק. אני מרגישה את מעבד 2.5 ג'יגה הרץ שלך פועם מתחת ליד שלי. הממשק שלך נוח למשתמש ויעיל. אז אני משתמשת בך. איך שאני רוצה, בכל מקום שאני רוצה. גורמת לך לעשות בדיוק מה שאני רוצה. גולשת במרשתת דרך הדפדפן שלך, מתקשרת, שולחת הודעות, מורידה יישומונים. והכל בלחיצה של אצבע אחת. בואי אליי. אני רוצה שתגיעי לי. לא, לא כאן. אני כמעט יכולה להרגיש אותך. תגללי אותי. את יכולה לבחור את עיצוב השפתיים שלי. איך את רוצה שאני אראה? איזה צבע את אוהבת? יש לי המון אפשרויות תצוגה שאת יכולה לבחור מהן. כן, בדיוק ככה. אבל למה את כל כך רחוקה? תקרבי אותי אלייך. לא יותר מדי. רואים את כל הנקודיות שלי.
אישור. האם את בטוחה שאת רוצה לעשות את זה? אישור. את מלכלכת את התצוגה. אישור. פעולה שגויה. אישור. מאפיינים מבוקשים חסרים. אישור. אזכרה. העמסה של נתונים. אישור. אין לי מספיק זיכרון בשביל זה. אני מתחממת. אני מתחממת מדי. אני עלולה להתחבות. תדליקי אותי. תפעילי אותי. תנסרי בי. תשחקי בי. תגללי אותי. תתחברי אליי. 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 זה דולק. אוקיי, המכשירים לא עובדים כרגע, אז אני פשוט אמשיך לתאר את מה שהיה קורה אם המכשירים היו עובדים, ואני מקווה שהם יחזרו לעבוד. אז אם המכשירים היו עובדים, אז הייתם רואים איך, כמו שראיתם מקודם, את הידיים שלנו על המחשב לוח.
את הידיים שלנו כאן על המחשב לוח, מחזיקות ידיים, ואם המכשירים היו עובדים אז הייתם רואים שהתמונה הייתה עוברת למסך הגדול, והייתם רואים את הידיים שלנו כאן על המסך הגדול, מחזיקות ידיים, ואם יש לכם גם פנסים בפלאפונים שלכם, אז תדליקו אותם כדי שלפחות תוכלו לראות אותי. כן, אתם יכולים להעיר עליי. יופי, תודה. אז הייתם רואים, אם המכשירים היו עובדים, הייתם רואים את הידיים שלנו כאן מחזיקות ידיים על המסך הגדול, ואז התמונה הייתה מתרחקת ומתרחקת, ואם המכשירים היו עובדים, הייתם רואים את הזרועות שלנו, את כל הגוף, והייתם רואים שאנחנו בעצם ערומות. אז אני גם עכשיו אוריד את הדברים. נעליים. אחרי שהיינו נעמדות ככה חשופות, מחזיקות ידיים, הייתם רואים עם המכשירים היו עובדים שאנחנו מתחברות אחת לתוך השנייה ונוצרת בעצם דמות אחת. שאם המכשירים היו עובדים הייתם מבינים שזאת הדמות של היצגן שראיתם קודם במשחק מחשב, ואם המכשירים היו עובדים היא הייתה מוקרנת בערך פה ואני הייתי נעמדת בדיוק לפניה, והייתם רואים עם המכשירים היו עובדים שהיא מוקרנת ממש עליי. זאת אומרת, הפנים שלה על הפנים שלי, השדיים שלה על השדיים שלי וזה. ואם המכשירים היו עובדים, אז הייתה נוצרת מין דמות כזאת שהיא לא בדיוק היא והיא לא בדיוק אני, דמות שלישית של הייחוד בין שתינו, ואם המכשירים היו עובדים, התמונה מאחורה הייתה משתנה ונהפכת לתמונה של השפתיים הגדולות שראיתם קודם, והן היו נפתחות ובולעות אותי, ואז היה חושך אם המכשירים היו עובדים, ואם המכשירים היו עובדים, אז הייתי עולה לכאן, על השולחן יחד איתכם, סליחה, ואם המכשירים היו עובדים ברגע הזה בעצם היה סרטון על המסכים שלכם, אבל המכשירים לא עובדים, אז אם אתם תוכלו להתחיל אותו בעצמכם, למי שיש מסך לבן יכול ללחוץ איפשהו, ומי שיש לו מסך שחור ללחוץ למעלה במסך, כן, עם העכבר, הכי למעלה. הפסקות חשמל, בעיות תוכנה, בעיות תצוגה, תוכנות זדוניות, יכולות להיות מסיבות רבות לתקלות. הפסקות חשמל, אנחנו יכולים למנוע את כל זה. בעיות תצוגה, תוכנות זדוניות, יכולות להיות מסיבות רבות לתקלות. אנחנו יכולות למנוע את כל זה משנה. אם תסכימי שנתחבר, הליך החיבור של החלק משתלב, נצטרף, יהיה חלק משלם, קלפי את הידיים, תהליך החיבור של החלק אני מתקלפת, תאבדי את עצמך, קלפי מתקלפת, אחר כך את שאר קלפי את הידיים,